שלא יודע, שידע. אני גדלתי בגבעת אולגה באזורים. לא היה לי קשר לדת ויהדות בכלל. בסדר? שתדע. גם אתה, אתם שלוחים נאמנים של הרבי. שתדעו, לא היה לי קשר לדת. עד גיל 26. כן, בקטנה פה, בגיל מאוחר יותר, אתה יודע, אבל... אני גדלתי באזורים, שם היה הרב באולגה של חב"ד, הרב שאול אקסלרוד. נובעת הגאולה ונקרא. כן. הוא היה נכנס לאזורים, לאיפה שהיינו גרים, עם הטנק. היה נכנס עם הטנק, יוצא מהטנק, היה כל הזמן, היה מביאים ילדים, ממתקים, הגרלות. אני רוצה להגיד לך משהו. אני תמיד אומר את זה לכולם. במקום שאין יהדות, יש חב"ד. גם בגיהנום. חב"ד עושה יהדות בכל מקום. ואני שמח שאתם נמצאים כאן. כי איפה שאין יהדות, תאילנד, יש חב"ד. איזה לא מקום, אבל יש חב"ד. חב"ד יש בכל מקום. השם ישמור אתכם. שיצליח אתכם. אוהבים אותך, רב רונן היקר. הטנק הזה יהיה למטרות של קדושה. אמן. שבעזרת השם תמיד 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 יהיה לכם שמחה, ששון ויקר. אמן. זה להביא את הגאולה. אמן. הרבי רוצה, כל הרבי אמר שהעבודה היחידה שנשארה היום.